שלום, אני ג'ריס חינאווי, הבעלים של מסעדת אל קרמה. רציתי לספר לכם קצת על המסעדה שלי. המסעדה, מסעדה לבנונית, שיש לה מגוון של בשרים ודגים ודגי ים, וגם אוכל אותנטי, שאמא שלי מקפידה ומכינה כל יום ביום את התבשילים הלבנונים, לפי המסורת הלבנונית, כמו עלי גפן, ג'דרה, שיש ברק, שייח אל-מחשי, קישואים, סיניה, עולש בעונה, קוב בעונה, וגם יש לי את המנות לפי ההזמנה, כמו צוואר של כבש, כמו קובינייה. הכל איכותי, הכל טרי והכל לא משודרג. הכל לפי המסורת הלבנונית האסלית. כי אמא שלי לבנונית והיא עושה את זה כמו שצריך. כמו שעושים בבית, עושים במסעדה. אתה לא תרגיש טעם של תעשייה פה. רק אוכל ביתי לבנוני אסלי. זה האהבה שלי. אני התחתנתי עם העבודה הזאת כי אני אוהב אותה. אני לא בא לעבוד כאילו אני בא לעבודה, אני בא כאילו זה מה שמשלים אותי, את המסעדה הזאת. כאילו לעמוד במטבח, לעשות את האוכל, זה נותן לי את המרץ להמשיך את היום, להמשיך את החיים, עם החיוך, עם לקוחות שנכנסים, יוצאים עם חיוך ותודה רבה. האוכל עשוי מכל הלב, אז זה בשבילי, זה יותר חשוב מכסף, יותר חשוב מהכל. זה נותן לי את הכוח, עושה לי את היום. לצד המנות הלבנוניות האותנטיות המשפחות שלנו, אתם תיהנו גם מנוף גלילי צפוני ומאוד מאוד נעים בתענוג פה. אני מזמין אתכם אלינו למסעדת אל קרמה, ליהנות מאוכל לבנוני משופח, אהלן וסהלן.